בוקר טוב, רויו, אבא. נראה כמו פינגווין בצעדיו הראשונים. אמא, היא קיבצה לי את החולצה כל כך צמוד, אני לא מרגיש את הידיים. אמא, יש מצב את עוזרת לי שנייה? מתקי לי שיל יפה. בוקר טוב, מוטי! אתה נראה כמו אריה ים בצעדיו האחרונים. היא קיבצה לי את הבגדים בצורה כזאת, שלקח לי שעה לרד במדרגות. עצר לי את הדם. מה אתה מדבר? אני מרגיש כאילו אני לבוש בניילון נצמד. מה שניכם מדברים? תראו מה היא עשתה לשמלת פרנשף האהובה עליי. טוב, תאכלו לי בהצלחה, אני אנסה ללכת לשירותים.